בנושא של הגרעין, אומרים אנחנו בכלל לא רוצים גרעין. יש פתווה של חמינאי מ-2010, חומייני אמר שאיראן נגד נשק להשמדה המונית, תוכנית הגרעין שלהם זה להרתעה ולמטרות אזרחיות, כי יש, כן, רפואה, חשמל, יש מה לעשות עם גרעין גם במטרות האזרחיות. הבעיה עם זה שמותר להם לשקר. יש היתר הלכתי, יש חדית' שמותר לשקר, במיוחד, ספציפית, מותר ללכלך על האויבים גם אם זה לא נכון. אז נורא קשה לעשות איתה משא ומתן כשאתה יודע שהלכתית זה משהו שמותר. ישראל ואיראן כל הזמן מדברים על זה, ובשביל להבין את איראן הייתי שמח אם נוכל להבין את היסודות התרבותיים שאיראן מבוססת עליהם, חוץ מהשיעה, גם של תרבות איראנית עתיקה שעודה משפיעה, ואפילו משפיעה גם עלינו על היהדות וחלק ממנה. שלום, תמר. שלום, תמיר. אז את ככה זכית לגינויים מסגן נשיא איראן על הדברים שאמר. לא גינויים, הוא התייחס אליי, הוא אמר שדיברתי בטון נעים, והוא אמר שדיברתי... מבטא טוב. כן, מבטא טוב, והוא אמר, והוא התייחס לדברים שאמרתי, אמרתי לו, אתה שיקרת, אם תביא אסמכתאות, אני אתנצל על טעותי, והוא הביא אסמכתאות, רק שהם לא כל כך אסמכתאות. כן, כאילו פרופגנדה של המשטר, אבל בואי באמת נדבר על, כמו שאמרתי בפתיחה, על מה היסודות התרבותיים של האיראנים. יש את הדת הזרואסטרית, שהיא בעצם גם דת של ייחוד, בעצם של אל אחד, שהייתה במקביל או לפני היהדות. אוקיי, הם עכשיו מאוד רוצים שיחשבו שהם דת של ייחוד, ולכן הם אומרים, זה לא דת דואליסטית, זה לא טוב ורע, אלא היעדר הטוב הוא הרע. יש אפילו סרט מאוד יפה שזרתושטרה, לכאורה, כן, שחקן, מקרב איזשהו חפץ לאור, ואז רואים את הצל שלו, והוא אומר, ככל שאנחנו יותר מתקרבים לאור, הצל יותר בהיר, אבל זה למעשה זו דת דואליסטית, שיש בה טוב ורע, מאוד מאוד, הבחנה מאוד מאוד חותכת, בין אמת ושקר, צדיק ורשע, מסריח וריח טוב, כלומר, כל דבר בממד הרוחני הוא או טוב או רע. העולם שלנו, עולם החומר, נברא, כי כאן טוב ורע יכולים להתערבב, וזה הממד שבו הם נלחמים. ובסוף 3,000 השנה שהוקצבו למלחמה הזאת, שעברו מזמן, אבל לא משנה, אז הטוב ינצח את הרע, ותבוא אחרית הימים. אוקיי, אז איך כל זה מתקשר עם אסלאם? נמשיך לדבר על הדת הזורואסטרית, אבל אוקיי, אז יש את הרובד הזה, שהוא רובד קדום, וזה ממשיך איתנו לאסלאם השיעי? אוקיי, קודם כל, הדת הזורואסטרית הייתה הדת השלטת באיראן, המלך הראשון שמזכיר את האל אהורה מזדה, האל הזורואסטרי הראשי, זה דריווש, בכתובת מסביבות 520 לפני הספירה. קורש לא הזכיר את אהורה מזדה, אז אנחנו לא יודעים מה הייתה הדת שלו. הוא הזכיר את מרדוק, אבל אנחנו לא יודעים אם זאת הייתה הדת שלו, או פשוט הדת של בבל, שאותה הוא כבש. אז אהורה מזדה מוזכר על ידי מלך, ולא סתם בכתבי הקודש, בסביבות 520 לפני הספירה, והיא הייתה הדת הרשמית של האימפריה הססנית, שזאת האימפריה שהייתה מ-224 עד 651 לספירה, ובעצם מי שהחליף אותה זה האסלאם. היא הסתיימה עם הכיבוש האסלאמי. אז זאת הדת הזורואסטרית. אז למה היום, כ-1500 שנים לאחר מכן, אנחנו בכלל מעלים את שם זרטוסטרה? אתה רוצה להגיד זרתושטרה או ש... לא, אנחנו נוותר על הירון לונדון. אז אנחנו מעלים אותו א', כי הדת הזורואסטרית השפיעה על היהדות, ב', כי עדיין יש זורואסטרים שחיים היום. יש קהילה של משהו כמו 9,000 עד 15,000 זורואסטרים באיראן, יש להם אפילו מושב בפרלמנט, חופש דת, מקדשי אש, מותר להם לייצר ולשתות יין. יש קהילה זורואסטרית גדולה בהודו, ויש קהילות כמובן בבריטניה, קנדה, ארצות הברית, בגולה. הזורואסטרי המפורסם ביותר בישראל הוא זובין מטה. וואלה, כן. חשבתי שהוא הודי. הוא הודי. הקהילה הזורואסטרית הגדולה ביותר יושבת בהודו, ושם קוראים להם פרסיז. ולכן כולם אומרים לי, ידעת שפרדי מרקורי היה פרסי? לא, הוא לא היה פרסי, הוא היה פרסי. זה לא אותו דבר. הוא היה זורואסטרי גם במקור מהקהילה ההודית. אז גם הם עדיין קיימים, אבל גם הדת הזורואסטרית גם השפיעה על היהדות. אני לא יכולה לומר לך מה היה קודם, כי גם אברהם אבינו וגם הנביא זרתושטרה, אי אפשר לדעת בדיוק מה התאריך שלהם. כלומר, זה הכל תיארוכים כאלה של כנראה ובערך, ומתארכים אותם בערך לאותו זמן. יש אפילו כאלה שזיהו אותם אחד עם השני.
אז אנחנו לא בטוחים. והיא גם השפיעה על האסלאם, היא השפיעה על היהדות. דרך היהדות היא השפיעה על האסלאם, כי כשמוחמד ייסד את הדת שלו, הוא ייסד אותה על בסיס היהדות. אז זה השפעה ראשונה, ואחר כך האסלאם השיעי באיראן, איראן היא שיעית רק מ-1501. לפני כן היא הייתה סונית. אבל האסלאם השיעי באיראן מאוד מאוד מושפע מהדת הזרואסטרית עוד יותר. כלומר, יש השפעה משנית, ולכן האסלאם השיעי הרבה יותר זרואסטרי מהאסלאם הסוני. איפה זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי גם בכל מיני חוקי טומאה וטהורה. זה בא לידי ביטוי בזה שממש עד העשורים האחרונים, לא היו נהוגים נישואים זמניים בסונה, אבל כן בשיעה. כי נישואים זמניים זה משהו שקיבלנו אנחנו, כן, האיראנים, קיבלנו מהדת הזרואסטרית. אנחנו היהודים, מוזכר בתלמוד רב אחד שכל פעם שהוא היה מגיע לעיר אחרת, הוא היה אומר מי תהיה שלי ליום. כלומר, היה מנהג כזה, אבל זה מוזכר כדי למתוח על זה ביקורת. אז זה לא היה המיינסטרים, זה לא היה ההתנהגות הרצויה, אבל היא הייתה. כן, כי בעצם נישואים זמניים מאפשרים בעצם זנות כשרה. נכון. זה הסכנה, לכן גם ביהדות אסרו את זה בסוף, לכן באסלאם הסוני זה מוזכר לגנאי. זה מוזכר לגנאי, אבל לאחרונה זה כן קורה מסיבות כלכליות, אבל באמת זה לא היה מיינסטרים, זה לא היה באסלאם הסוני. נגיד יותר מזה סתם ביהדות, על פי ההלכה, אז ברגע שמתגרשים, יש מצווה ממש דאורייתא להחזיר את הגרושה, אבל אם היא התחתנה בינתיים עם מישהו אחר והתגרשה, אז מבין כל האנשים בעולם, אסור לך להתחתן איתה, ורק איתה. גם אם אתה לא כהן? שום דבר, אסור. ברגע שהיא התחתנה עם מישהו אחר, כי אז בעצם זה נישואים זמניים. כי הרי אם אתה הולך למישהי פעם אחת, מתגרש, והיא התחתנה בינתיים נישואים עם מישהו אחר, והתגרשה, זהו, אתם אסורים עולמית אחד על השני. וזה מונע כמובן זנות כשרה ביהדות. אז באיראן באמת יש, קוראים לזה אפפחנה, או, אפפחנה זה שם נקי לבית בושת ממש, אבל בכל מיני ערים של עלייה לרגל, יש סירחנה, שזה בית של נישואים זמניים. התרגום המקובל במילה אחת זה פילגש, אבל זה לא פילגש. סירה זה לא פילגש, זה פשוט נישואים זמניים, שיכולים להיות מוגדרים מכמה שעות ועד 99 שנים, ויש כאלה שבאמת משתמשים בהם לא בתור זנות חוקית, בערים של העלייה לרגל זה לגמרי זה. אבל יש כאלה שלמשל רוצים לחיות אחד עם השני, אבל עם פחות מחויבות, כי נישואים זה דבר שהוא מאוד מאוד כבד כלכלית, עם כל המוהר, ודברים האלה עדיין נהוגים באיראן, המוהר כן, מוהר לגמרי. רוב הנשים האיראניות היום שמתחתנות, מקבלות מוהר, שהוא מטורף, של מאות אלפי דולרים, שבדרך כלל הגברים אין, כי זה כמו הסכום של הכתובה. הוא לא נותן לה את זה מיד. אבל מראש. לא, אז מביאים את זה לאבא של האישה מראש. זה אצל הסונים, אנחנו שיעים, אנחנו פמיניסטים, זה האישה מקבלת, אבל מה שהיא מקבלת זה את ההבטחה, והיא יכולה לדרוש את זה בכל זמן. אז היא יכולה לדרוש את זה לפני שאנחנו נכנסים, בכלל לפני שמממשים את הנישואים, כתנאי ללעבור לגור ביחד. היא יכולה לדרוש את זה במהלך הנישואים, מתי שהיא רוצה, והיא יכולה בגירושין. מתי מקובל? הרוב בגירושין. אז זה כמו כתובה. כן, אבל היא יכולה עקרונית, ויש כאלה שגם עושות את זה כתנאי למימוש הנישואים. ויש כאלה, אני מכירה לפחות זוג אחד, שהיא דרשה את זה כתנאי למימוש הנישואים, הוא לא שילם לה את המוהר, הנישואים לא מומשו, והם התגרשו כשהיא בתולה, ולכן היא קיבלה רק חצי מהמוהר בגירושין. זה היה נחשב כבר נישואים? כן, הם התחתנו, אבל הוא לא שילם את המוהר, ואז... אוקיי, אז איזה עוד, כי התחלנו לדבר על השפעות בין הדת הזרואסטרית. אני רק רוצה להגיד על נישואים זמניים היום, אז גם שיעים דתיים שרוצים כן לעבור לגור ביחד, יכולים להתחתן נגיד לחצי שנה, או עם אופציה להערכה, וגם הרבה פעמים בפרק ב' הילדים אומרים לאבא, אתה יכול להתחתן עם בת הזוג שלך, אבל רק בסירה, כי בסירה האישה לא יורשת. באמת זה דבר, גם אני חושב היום, אנשים יכולים לבוא לקלל אותי כאן ביוטיוב מאחורי הקלעים, אבל הרבה פעמים כשפתאום יש הורים גרושים ויש ילדים כבר שהם קצת מבוגרים, פתאום הם אומרים, רגע, אם אבא ימות לפני אשתו, היא תישאר לגור בבית הזה עד שזה לא נראה ירושה, במשך יכול להיות 20-30 שנה לא נראה ירושה, והיא תתחתן עם מישהו אחר אחר כך, תחליט אותו גם
זה ממש כאילו פוגם באחדות המשפחתית, דבר כזה. שוב, אם לא מתנהגים כמו מנץ'. כן, כשאחותי ואני רצינו לתת לאבא שלי את ברכתנו להתחיל להכיר אחרי שאימא שלי נפטרה. אז אמרנו לו רק תעשה הסכם ממון. הוא החליט שהוא לא רוצה לצאת לשוק, אבל אמרנו לו שאנחנו... או הסכם ממון, או לעבור לגור בדירה שכורה, ביחד, משלמים ביחד את שכר הדירה. כן. ואז אין דבר כזה להישאר בדירה, ואף אחד לא פותח עיניים, וזה, תמיד, אני מדבר עם כל כך באנשים, ותמיד הדבר הזה הוא מוקש, שלא מדברים עליו, הנה אני מדבר עליו. אבל בואו נחזור לזורואסטרי. אוקיי, אז אמרנו נישואים זמניים, וגם יש, בעיניי זה אחד הדברים, לי זה הכי מעיף את המוח, חוקי הטומאה כנגד אנשים שהם לא מוסלמים. יש חוקי טומאה, למשל שליהודי אסור ללכת בגשם, גם לזורואסטרי, כן, כל מי שלא מוסלמי, ויש כאלה שהמהדרין, כל מי שלא מוסלמי שיעי, אסור לו ללכת בגשם, כי אם תיפול עליך טיפה, אתה תטמא את המים, הם יקבו בשלולית וידרוך במוסלמי, הוא יטמא מהטומאה שלך כיהודי, או כזורואסטרי, ואלה חוקים שהיו, זה היה ממש חוק עד תחילת המאה ה-20, ועכשיו זה כבר לא חוק, אבל עדיין חברים יהודים מספרים לי שבשוק אתה לא יכול לגעת בפרי, אתה לא יכול לגעת בפרי לפני שאתה בוחר אותו, נגעת קנית, כי אחר כך הם לא יכולים למכור פרי שנגע בו יהודי, כי הוא טמא. או חבר זורואסטרי סיפר שהם לא היו יכולים לצאת מהבית בגשם, כי השכנים המוסלמים היו מרביצים להם שהם מטמאים. אז זה כבר נהיה חוק ממש חברתי. ועד היום יש לי חבר זורואסטרי שעד לפני משהו כמו 10 שנים היה באיראן, ומחלק התה בעבודה שלהם, היה לא סתם שוטף את הספלים שלו, אלא שוטף עם ברכה, כדי לטהר אותם. כי הוא חשב שהוא זורואסטרי. כמו שמברכים נגיד על טביעת כלים, כי ג'אנס זוטה וציוון על טביעת כלים. כן. לא, כי נגיד אמרתי לך פה, יש לנו כאן באולפן שירותים, אז שאל אותי איפה שירותים, אמרתי לך בדלת בלי המזוזה, אז אמרתי לי זה מאוד זורואסטרי. נכון, כי בדת הזורואסטרית, אם אתה עושה משהו טמא, וללכת לשירותים זה טמא נראה לי בכל הדתות, כן. אם אתה עושה משהו טמא, לפחות אל תביא איתך את אלוהים, אל תביא איתך את הישויות המקודשות, ואם אתה מברך, או אם אתה שם מזוזה, אתה מביא את אלוהים למקום טמא. זהו, גם ברכת אשר יצר, שאנחנו מברכים, אנחנו לא מברכים בתוך השירותים, אנחנו מברכים מחוץ לשירותים. ויש בכלל מחלוקת, אולי יש לזה יסודות זורואסטרים, או יסודות פשוט אנושיים, כי יש דברים כלל אנושיים, שאסור גם ליטול ידיים בתוך השירותים, נגיד לפי דעת הספרדים, אם בעצם אין משקוף שמפריד בין המים לבין השירותים. ונגיד לאשכנזים אפשר לשטוף ידיים בשירותים, גם אם זה ממש ליד האסלה, ואחר כך אתה יוצא החוצה ומברר בחוץ. טוב, בכלל מים זורמים בשירותים זה וואו. לא, ברור טומאה שאין כדוגמתה. אבל זה נשמע מאוד זורואסטרי, אבל אתה צודק, קודם כל גם חוקי הטומאה והטהרה ביהדות הושפעו מהדת הזורואסטרית. אנחנו יודעים את זה גם בגלל שהתלמוד הבבלי הרבה יותר אובססיבי בעניין מאשר התלמוד הירושלמי, ואנחנו גם יודעים שיש כל מיני אמונות, או הדים לאמונה, שאנחנו רואים אותם רק אחרי המגע עם איראן, ולא לפני. למשל, האמונה בעולם הבא. ספרי בית ראשון, הוא נאסף אל אבותיו. מוזכרים בספרי בית ראשון, כלומר, הספרים שלפני הגלות, כן? אז מוזכר העולם הבא כזה... מה שנקרא תנ"ך. לא, יש ספרי בית שני. דברי הימים, עזרא, נחמיה. כן. אנחנו תכף נראה שגם באיוב יש נגיעות של בית שני. אז יש ספרים שנכתבו בגלות ואחריה. אבל הספרים שנכתבו לפני הגלות, אם מישהו מת, הוא נאסף אל אבותיו, יש לנו את קורח ועדתו שירדו שאולה, שזה נגיעה של אמונה לא איראנית, כן, זה כמו המצרים, שזה כאילו מקום מתחת לאדמה, ויש, כששאול מעלה את שמואל באוב, שמואל ממש כועס עליו, כי זה עבודה זרה, זה אסור אצלנו. אבל, בפרקי אבות, פתאום מתחילים לדבר על גן עדן, גיהנום, העולם הבא, לפני מי אתה הולך ליתן דין וחשבון. כל אלה דברים אמונות זורואסטריות, גם הקבלה, מאוד זורואסטרית, גם כמובן עם המספר הטיפולוגי 7 שהוא גם... כן, אז אם נשארו לנו עדיין אורתודוקסים שהשיח הזה לא מקובל בעיניהם, בוא נעבור לדבר על האיראנים, כי בשביל זה התכנסנו. אני רוצה לדבר על משהו אחד בקבלה שהוא גם מאוד מעיף את המוח. יאללה, אם עוד נשארו לנו אורתודוקסים.
שתדע לך שמגילת אסתר מאחורי המסכה, הספר שלי שמפרש את מגילת אסתר ממש על פירוש איראניסטי למגילת אסתר, רוב התומכים בהדסטארט היו גברים דתיים, ואנחנו יכולים גם לראות בפילוח, בפרסום הממומן, גברים דתיים מאוד אוהבים את הספר, רבנים מאוד אוהבים את הספר, מי שאני מקבלת ממנו מלא הייט על הדברים שאני אומרת גם בסרטוני וידאו וזה, זה יותר מסורתיים. אבל דתיים יודעים לעשות את ההבחנה בין ביקורת המקרא, שזה סבבה, לבין אמונה, למסורתיים זה יותר קשה עם זה. זאת אומרת, כאילו, מסוגלים גם להתייחס, כאילו, נקרא לזה, עיון רציונלי, אקדמי בהשפעות כאלה ואחרות, וגם האמונה שלהם לא נפגעת בזה. נכון. אז ההייט אני יותר מקבלת באמת ממסורתיים. ועכשיו כמה מילים אני נותן החסות לפרק זה. הפעם אני רוצה להמליץ לכם על אלעד שואלי, מומחה לאוטומציות שמתמחה במיוחד בבוטים לוואטסאפ ובאינטגרציות עם מערכות נוספות. כמו בכל חסות, אני ממליץ רק על דברים שבדקתי אישית בפועל. במקרה של אלעד הוא ממש הפך לספק של על המשמעות. אם נרשמתם למנוי וקיבלתם מיד הודעת וואטסאפ נחמדה ואוטומטית עם מייל אוטומטי לאפליקציית הפודקאסטים, זה בדיוק מסוג הפתרונות שהוא יוצר. אלעד עושה קסמים באוטומציה ומספק פתרונות מותאמים אישית שחוסכים המון זמן ועבודה ידנית ובעיקר כאב ראש אדיר. אם אתם מחפשים דרך לייעל תהליכים בעסק שלכם, אני ממש ממליץ לכם לפנות אליו. ליצירת קשר בוואטסאפ 054-243-8624 או ב-QR קוד המופיע על המסך עכשיו. ואם גם אתם רוצים לפרסם לעשרות אלפי מאזיננו האיכותיים, ועל הדרך גם לתמוך בעל המשמעות, צרו קשר עם ג'ו, הפרטים בתיאור הפרק. נכון, בקבלה יש קטע כזה שאסור לגזור ציפורניים ולזרוק על הרצפה, כי אם תעבור יולדת היא תפיל את עוברה. עכשיו, בקבלה לא ברור מה ההיגיון של זה. אני חושב שזה היגיון ממש ממש פשוט והגיוני. האדמה. על האדמה אחראית האלוהות ספנדרמד, או ספנטה ארמייטי, שהיא הדבקות הקדושה, זאת התכונה המופשטת שכל אישה נשואה צריכה שיהיה לה כלפי בעלה. והאדמה והאלוהות האלה הן אחראיות על הפריון בנשים. וכל דבר שניתק מהגוף הוא טמא. אז אם אתה מפיל ציפורן על הרצפה, אתה מחליש את ספנדרמד שאחראית על פריון. אז ברור שיהיה פחות פריון בנשים, ואז יולדות עלולות להפיל את עוברן. אבל נגיד על פי ההלכה, מה שעושים עם הציפורניים זה קוברים אותם. למה אם קוברים אותם זה לא פוגע באלוהות המיוחדת הזאת? בדת הזרואסטרית לא קוברים אותם. זה בהלכה. מה עושים? האמת, אני לא זוכרת שראיתי דיון מה עושים על זה. אני יכולה להסתכל, יש לי בפרויקט מילון הפרסית האמצעית, יש לנו את כל הטקסטים. אז אולי תכתבי אחת התגובות ביוטיוב, תגובה מדוקטור גילדין. או שאני אשאל את שי סקונדה, אם מישהו יודע על טומאה וטהרה בדת הזרואסטרית, זה שי סקונדה. אני פה פעם נותן את הזווית ההלכתית, אז בהלכה או קוברים או בשירותים. פשוט מורידים את המים על זה בשירותים. טוב, תראה, ביהדות גם קוברים את המתים באדמה. רגע, אז מה עושים בזרואסטרית? אסור, אתה לא יכול לטמא את האדמה. אם טומאת המת זה הטומאה הכי גדולה. אי אפשר לקבור באדמה, זה מטמא את האדמה. אי אפשר לזרוק לנהר, זה מטמא את המים. אי אפשר לשרוף כי זה מטמא את האש. אז צריך לשים על משטח אבן בראש גבעה גבוהה, לחזק ביתדות, כדי שהכלבים לא יפזרו את זה. ואז עוף השמיים אוכל את הבשר, זו דת מאוד אקולוגית גם. עוף השמיים אוכל את הבשר, ואחרי חצי שנה בשמש, העצמות כבר לא טמאות. ואפשר פשוט לפזר אותם. האמת היא שאחד הדברים שאני ממש רוצה לקדם פה בארץ, זה הנאסף אל אבותיו הזה. נכון, הקבורת בית ביבנה. לא, אני רגע אסביר למה זה כל כך נחמד וטוב. לכל אחד הרי יש אבות ויש אמהות, בסדר? אז כל אישה שמתחתנת היא מצטרפת לבית אב כלשהו, ולכן היא גם לוקחת את השם משפחה. אז הרעיון שלי, או הרעיון של בית שני, הוא בעצם להניח את המת על משטח אבן, לא לעוף השמיים, אבל כן שיתייבש, ירקב הכל, ואז לוקחים את כל העצמות ביחד, וזה נכנס בסרקופג בגודל בערך כזה, נגיד... גודל עצם ירח. 50-70 סנטימטר, נגיד אצל אנשים מאוד גבוהים, ואפשר את כל הדבר הזה להכניס ממש לתוך מקום קטן, ועכשיו, כשמגיעים, נגיד אני מגיע לבקר את הקבר של סבא שלי, אז ליד הקבר של סבא אמורים להיות גם הקבר, נגיד, של הבנו שנפל במלחמה כזאת וכזאת, אין אף זה, או של סבתי שתחיה, או של זה, ואתה מבקר את כל המשפחה באותה חלקת קבר.
במקום שניסה להדליק נרות גם בירקונים וגם בהר המנוחות וגם, אלא יש קבר משפחה. או שתשלם 5,000 שקל כדי שישמרו לך ליד. לא, אבל למה לשמור 20 קברים ליד? נגיד, תחשבי, משפחות גדולות, וגם עם הבני, נגיד מהסבא רבא, או הראשוני השושלת, עד הסוף, באותו מקום, וזה גם, אתה יכול לעשות את זה מקום מקורה, אתה יכול להשקיע שם הרבה כסף, כי זה, כאילו, זה נגיד 5 מטר על 5 מטר של המשפחה, ואחר יכולים להיות קבורים שם 100, 200, 300 אנשים. אם השושלת ממשיכה וזה, אפשר גם לפתוח עוד מקומות כאלה, אבל זה מצמצם את כל הקבורה לבאמת משהו שהוא... כרגע זה מוגבל אבל רק לקבוצת יבנה, נכון? אני לא יודע אם הדבר הזה בכלל קיים בארץ. יש, קבורת ארץ ישראל אני חושבת קוראים לזה. אני ממש אשמח אם זה יקרה, כי בעיניי זה לא רק אקולוגי, שזה מעניין את הסבתא, כאילו אפשר לבחרתי להחזיק הרבה מאוד שטחים של ארץ ישראל ולשים להם קברים, זה מקובל, נקרא לזה ככה, מהר הזיתים זה מקובל, זה לא משנה, כמובן זה כן מעניין, כל הנדל"ן הזה שהולך. אני בקטע האקולוגי. אבל באמת, זה, אני חושב, מפגש עם מורשת משפחתית ולא עם אינדיבידואלים, אלא עם, נכון, אבל אישה שמתחתנת, היא הולכת לחלקת הקבר של משפחת בעלה בעצם. אז זה בעצם בית אב, נאסף אל אבותיו, משהו נראה לי יותר משפחתי, יותר אינטימי, מאשר קבר שהוא ככה מפוזר. מפוזר ומפורד. כן, לא, זה מפוזר, מפורד בין כל העמים, אנחנו חוזרים מגילת אסתר. כן, אז רצינו עוד השפעות, לדבר על עוד השפעות של הדת הזורואסטרית, גם האמונה הזאת בגן עדן וגיהנום, גם האמונה באחרית המתים, גם האמונה בחשבון הנפש, קוראים לזה חשבון הנשמות, חשבון נפש, אמר אירואנן, שאחרי שאתה מת, יש אישה שאתה קודם כל צריך לחצות את, קודם כל 3 ימים אחרי שאתה מת, הנשמה עדיין מסתובבת מסביב לגוף, כן. השדים מנסים לקחת אותה. זה חיבוטי הקבר ביהדות. אז בדת הזורואסטרית היא צריכה להיות, עוד לא לוקחים אותה לדחמה, היא בבית, וכלב צריך להסתכל על הגופה, כדי להפחיד את השדים, כי מבט של כלב מפחיד את השדים. וכמו שאמרנו קודם על המזוזה בשירותים, אז לאיש צדיק צריך אפילו 2 כלבים לפעמים, כי צריך שדים יותר חזקים. כיסית רעך יותר כבדה. כן. ואז הנשמה הולכת לעולם הבא, חוצה את נהר כל הדמעות שבחרו עליה, פוגשת אישה שנראית כמו המעשים שלך בעולם הזה, אז אם היית צדיק, היא תהיה בת 15, שמנמנה לבנבנה עם ריח טוב, ואם היית רשע, היא תהיה זקנה רזה עם נמשים על הגוף וריח רע, והיא תשקול את המעשים שלך, למרות שאתה כבר לפי איך שהיא נראית, אתה יודע לאן אתה הולך. וממש יש שכר מצווה ושכר עבירה, יש מחירונים. יש מחירונים כאלה, ואז היא שוקלת, אם אתה צריך 3 פלמן יותר מצוות מחטאים כדי ללכת לגן עדן, אחרת אתה הולך לדוזח, שזה נשתהי נשתהר. סליחה, לברזח, שזה נשתהי נשתהר. ואז אם אתה צדיק, אז גן עדן הוא די משעמם, מבחינת התיאור שלו בכתבי הקודש, ועל הגיהנום יש פירוט ממש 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 של סרטי אימה. פעם אני אתרגם את עלילות וירז הצדיק, שהוא זה שמת לשבוע וחזר, תחת השגחה, כדי לספר מה קורה בגן עדן ובגיהנום. מה, כזה דומה לדנטה? כן, אבל שלנו. מה זה טוב, שאת אומרת שלנו מתכוונת זה, אבל... הזורואסטרים. בוא נדבר רגע באמת אבל על השיעים זורואסטרים, כלומר, לא על הזורואסטרים התיאוריים שיש כמה עשרות אלפי אנשים כאלה בעולם, אלא ברוך השם אומה חמושה שמתפללת להשמידנו. כן, שגם לא מזמן, אני לא זוכרת כבר מי זה היה, אבל היה מישהו שאמר שהסיבה שישראל מצליחה לנצח זה שהשדים עוזרים לה. כלומר, עד היום יש להם את הקטעים האלה. בתוך השיעה עצמה, אין את הקטעים האלה בתוך השיעה בטהרתה, אם יש דבר כזה. זה מאוד קשה לדעת מה השיעה בטהרתה, אולי על סמך כתבים מלפני המאה ה-16, כי זה כבר כל כך מעורבב. אפשר אולי לעשות השוואה בין השיעה של לבנון לשיעה של איראן, אני לא עשיתי את זה, אולי אורי גולדברג עשה את זה, אני יכולה לקשר. אחד הדברים שהכי פתחו לי את הראש לגבי התרבות בכלל של הצד השני, זה איזושהי הרצאה ממש חמודה, אני אנסה לזכור לשים קישור פה בתחתית הפרק, של זאב מגן, פרופסור זאב מגן, על שולחן האוכל או שולחן המארחים של המארחים הפרסים, האיראנים, שבעצם הדינמיקה היא מאוד מאוד
מלאה במילות תואר ובפרגון מוגזם. קוראים לזה תערוף. זה לא רק באוכל, זה בכל דבר. אז אני אנסה רגע זה, זאת אומרת, אתה מגיע לאיזושהי דירת קיטון, בקושי 4 מטר רבוע, אתה פותח את הדלת, אומר שלום, זה, נגיד אתה חבר של הילדים או משהו כזה, וצריך להתחיל לשבח, להגיד וואו, איזה ארמון, אף פעם לא ראיתי כזה בית יפה, ומשהו מנופח לחלוטין. כן, קוראים לזה תערוף, ואיראנים הסבירו לי, אמרו לי, איראנים של היום, אמרו לי, לכם במערב יש אמת ושקר. לנו יש אמת, שקר ותערוף. כשאתה עושה תערוף, אף אחד לא חושב שאתה באמת מתכוון לזה, אבל זה כזה, חייבים להגיד את זה. זה קצת דומה לשקר לבן, אבל מחויב. ואז פתאום הם אומרים, כן, בוא, אתה חייב לבוא, להגיע, נו, איך זה נקרא, להתארח אצלנו פעם, זה, בתגובה לתערוף הזה, אז הם מזמינים אותו, ואתה חייב, ובוא נקבע, וזה, ותגיע, וזה, ואז הוא חייב להתנצל, להגיד שהוא לא יכול. עכשיו, אם בטעות הוא עשה את הטעות, אני מקווה שאני מתאר נכון, כי שמעתי את ההרצאה לפני כמה שנים, ואז אם הוא בטעות אומר, אתם יודעים מה, בסדר, יום שלישי זה, אז בעלי הבית כנראה יעבדו שבוע שלם על האירוח של הדבר הזה, יביאו 100 סוגי סלטים, יקשטו את כל הבית, יביאו פרחים. לא יביאו, יכינו. יכינו, לא, כמובן, יכינו הכל בצורה של כאילו ביקור הנשיא, וגם אז אתה צריך כמובן להתנגד לאכול או לאכול המון. כן, אחת הבדיחות שאני אוהבת. יש טקס שלם וצריך להביא מתנה גדולה, נכון? זה כזה. אתה צריך להביא מתנה גדולה, להתנצל שהיא לא ראויה, ואז אומרים לך, הנותן ראוי, ואז פותחים אותה ומשבחים ומתפעלים ממנה. כשהייתי, אני לימדתי בגרמניה בסאמר סקולים, שהיו שם גם סטודנטים איראנים, והיה, בשירותים של הבנות היו 3 תאים. ופעם אחת באתי, ואני הייתי הרביעית. ואני המורה שלהם. ואף אחת לא נכנסה, כי את תיכנסי קודם, את תיכנסי קודם, את תיכנסי קודם. ואסור להגיד כן גם. כן, אסור להתרצות. בסוף אמרתי, טוב, אני ישראלית, אני אכנס. ויש בדיחה מאוד ידועה, שיש מלא אנשים שנשבעים שזה קרה באמת, והם מכירים את האנשים, של בחור אירופי שהיה נשוי לאיראנית, נסע לאיראן לבקר את המשפחה שלה, והכינו אותו, שהם יציעו לו מלא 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 אוכל, ואתה צריך קודם לסרב, 3 פעמים אתה צריך לסרב, ורק בסוף אתה צריך להתרצות. ואת המשפחה שלה הכינו, שהאירופים, אם הם אומרים לא, זה לא. ואם אתם מתעקשים, אז אתם מנג'סים לו, זה כאילו לא טוב. בקיצור, הוא הלך לישון רעב. מה עוד על התרבות האיראנית? זאת אומרת, כי השאלה היא, האם אנחנו צריכים לפרש אותם, כמו שהם מדברים, כמו שהם פועלים, כאילו, מה הערך של אמירות אצלם, בניגוד לאמירות אצלנו? גם אצלנו הרי פוליטיקאים לא בדיוק אומרי האמת הכי גדולה. יש אמרה מאוד יפה, שאיראני אומר ההפך ממה שהוא חושב ההפך ממה שהוא עושה, אבל זה לא אומר שמה שהוא אומר ומה שהוא עושה זה אותו דבר. זה מאוד קשה לדעת אצלם. כלומר, למשל, בנושא של הגרעין, אומרים, אנחנו בכלל לא רוצים גרעין. יש פתווה של חמינאי מ-2010, חומייני אמר שאיראן נגד נשק להשמדה המונית, תוכנית הגרעין שלהם זה להרתעה ולמטרות אזרחיות, כי יש, כן, רפואה, חשמל, יש מה לעשות עם גרעין גם במטרות האזרחיות. הבעיה עם זה, זה שמותר להם לשקר. יש היתר הלכתי, יש חדיס נבווי מובהתה, שמותר לשקר, במיוחד, ספציפית, מותר ללכלך על האויבים גם אם זה לא נכון. זה חוזר למה שסגן הנשיא אמר על רבין ולוברני שליו אותי. אני לא זוכרת אם אמרנו את זה בשיחה לפני או אחרי. לא, אמרנו את זה גם לפני וגם אחרי. כן, אז יש חדיס שמותר לשקר, ויש גם תריה, שזה ממש כאילו, אם אתה בפיקוח נפש, מותר לך לשקר. אז נורא קשה לעשות איתה משא ומתן, כשאתה יודע שהלכתית, זה משהו שמותר. מצד שני, מי שהפר את הסכמי הגרעין של 2015, היה טראמפ. מאוד יכול להיות שגם הם הפרו בחשאי, אני לא חשופה לחומר מודיעיני, אז אני לא יודעת מה הולך שם בחדרים סגורים, אני גם לא חשופה לחומר שלא הגיע למודיעין מהחדרים הסגורים שלהם, אבל לפחות מבחינה פומבית וגלויה, הם לא הפרו את הסכמי הגרעין, מי שהפר אותם זה טראמפ, ובזה שהוא יצא, הוא אפשר להם להמשיך להעשיר בגלוי. ואז כשהם רצו לחזור לשולחן המשא ומתן בתקופת ה-IC, התנאי שלהם לחזור לשולחן המשא ומתן היה שהפעם יבטיחו להם שגם יקיימו את ההבטחות. ואת זה המערב לא הצליח להבטיח. ולכן הם לא חזרו לשולחן המשא ומתן.
רגע, מה ההבדל בין לחתום על הסכם לבין להבטיח שאני אעמוד בהסכם? שהם זה כבר, אותו דבר. הם כבר ראו שכשאובמה חתם איתם על הסכם, אז אחר כך טראמפ יצא ממנו. זה לא כל כך שווה הסכם שהוא לכמה שנים בודדות. אז הם רצו הבטחה שההסכם יקוים. שהוא יאושר אולי בסנאט. כן. או אפילו שהנשיא הבא, כאילו הבטחה שגם הנשיא הבא לא יצא מההסכם. כן, זה אישור בסנאט, ואז אי אפשר לבטל על ידי הנשיא הבא. כן. איך אבל הבנת התרבות נגיד שלך, ששוב את דוברת פרסית במבטא נעים ונחמד ובלי הרבה מבטא ישראלי, איך זה עוזר לנו בסוף להבין את האויב? איזה דברים את יודעת שסתם מישהו שהוא עוסק ביחסים בינלאומיים אבל לא מבין שום תרבות, מה הוא מפספס? אני תמיד אומרת שגם בשביל לנצח במלחמה וגם בשביל לעשות שלום צריך להכיר את הצד השני. כלומר, זה לא משנה מה המטרה שלך, להכיר את הצד השני זה דבר חשוב. למשל, כשעשיתי את סרט התשובה לזריף, עשיתי לו סרט תשובה אחד לנאום הראשון שלו, ואז הוא ענה לי בפודקאסט ההוא, ואתמול הקלטתי ואני בשלבי עריכה של התשובה שלי אליו, ורציתי להגיד לו, אתה קורא לי גברת, ויש לי מם של דוקטור איבל, אני לא למדתי 23 שנים לתואר גברת. והחבר האיראני אמר, עזבי, כשאיראנים קוראים למישהו דוקטור, אפילו אם הוא באמת דוקטור, הם מזלזלים בו, זה כמו אצלנו לקרוא גברת. כאילו גברת דווקא אומר שהוא מכבד, אז את זה אל תעשי. או כשאמרתי לו, כשאני אומרת את זה ואת זה, אני אתפקע מצחוק. אז הוא אמר, לא, האיראנים יחשבו פשוט שאת לא רצינית. במקום זה תעשי פרצוף ממש, כאילו ממש אמר לי איזה פרצוף לעשות. אני מתייעצת עם איראנים אני מן הסתם מבינה במנטליות איראנית יותר מהפוליטיקאי הממוצע שלנו, אבל עדיין יש דברים שאני כל הזמן לומדת. למשל עם גורמי אופוזיציה, האופוזיציה באיראן מפורדת ומסוכסכת. אני חושבת שזה חייב להיות עבודה של המשטר. כלומר, יש גם אסירים פוליטיים שמתייחסים אליהם יותר יפה מאשר אסירים אחרים. ואז בקרב גורמים שהם מתנגדי משטר אומרים, זה בגלל שהם משתפי פעולה עם המשטר. זה ממש נראה לי כמו משהו מכוון שמתייחסים אליהם יותר יפה, ואז מישהו מפיץ שזה בגלל שהם משתפי פעולה וכולם זורמים עם זה. כי זה לא יכול להיות זאת אומרת, זה נועד להיות חלק מהמלחמה הפסיכולוגית. אני די בטוחה, אבל הם כן מקבלים את זה, כן? אבל באמת אחד הדברים, נגיד, שאני חושבת שבשיחות הגרעין, כל הזמן לוחצים, כאילו, ברגע שאתה לוחץ, אז אתה מקבל את ההתנגדות חזרה, זה גם הטבע האנושי, אבל האיראנים עוד יותר. זה לא סתם שהמדיניות החילונית והפרו-מערבית של השאה הביאה את המהפכה האסלאמית. זאת מטוטלת של זהויות שכשהשלטון מושך לכיוון אחד, העם מושך לכיוון השני. נגיד היום האיראנים הם הכי חילונים... הכי חילונים במזרח התיכון, אחד העמים הכי חילונים בעולם. זה לא רק אלה שאני בקשר איתם, זה מגובה מחקרית במחקרים שעשו בחול. אם תרצה, אחר כך אני יכולה לשלוח לך לינק למחקר שנעשה בהולנד, על האמונה האיראנית, ויותר מ-50% עברו מלהיות מוסלמים מאמינים ללהיות חילונים, וכאלה המון שמגדירים את עצמם חסרי דת. זה לא כמו אצלנו, שיהדות זה זהות לאומית, אוקיי? אני לא שומרת שבת, אני לא יכולת לומר בבית חלב עם אוכל, אז יוצא שאני די שומרת כשרות, אבל אני לא שוטפת את הירוקים בכזאת היסטריה, אני לא מנפה קמח, ויש, כלומר, אבל אני יהודייה, כלומר זאת הזהות שלי, והרבה איראנים, גם כאלה שנולדו למשפחה מוסלמית, אומרים, אני לא מוסלמי חילוני, אני פשוט, אין לי דת. זאת אומרת, הם אפילו לא מסורתיים. הם אפילו לא מסורתיים. כי מדברים על זה שבעולם המזרח, מה שנקרא ספרדי, מדות המזרח, אז בעצם אין דבר כזה באמת חילוני ספרדי, אלא תמיד הם איכשהו מסורתיים. נכון. בניגוד לאשכנזים, שהרבה פעמים היו שונאי ישראל, היהודים אשכנזים, שזה או שהתנצרו, או מה שנהיו שונאי ישראל מתוך אין דת, או שפינוזה כאלה. כן, אז לא, הם ממש, יש להם לפעמים מנטליות שאני לא רוצה להגיד להם, כן? אבל נגיד המנטליות הזאת של שחור ולבן, זה ממש חלק, זה ירושה מהדת הזורואסטרית, שעברה לשיעה, שעברה לעכשיו. יש 4 פעמים, פעמיים במיתולוגיה ופעמיים בהיסטוריה, שהם הפכו שחור ולבן, ולבן לשחור. הנביא זרתושטרה גדל בסביבה שההמשך הישיר שלה הוא הדת ההינדית, אבל הוא הפך את השדים ואת האלים. דווה זה אל בסנסקריט,
דייווה זה שד באבסטית, בשפה של זרתושטרה. אסורה זה שדים בסנסקריט, אהורה מזדה זה האל הראשי אצל זרתושטרה. אז זאת הייתה פעם ראשונה שזה התהפך. אני מחשיבה את זה מיתולוגי. המלך הראשון, ג'משיד, שהוא לגמרי מיתולוגי, מלך 1000 שנים, ובסוף, אני לא צריכה להגיד לך שכוח משחית ולשלוט יותר מדי זמן, זה לא דבר טוב. אז בסוף גם ליבו גבה, ולאנשים נמאס ממנו, והם קראו לדרקון זהק, מפלצת. במיתולוגיה הקדומה יותר זה דרקון עם 3 ראשים, במיתולוגיה היותר מאוחרת, כדי לעשות את זה ריאליסטי. זה בן אדם שיש לו 2 נחשים מהכתפיים. הם קראו לא לשלוט עליהם, כלומר, הם קראו לרע לשלוט עליהם. אחר כך ב-651, אלה היו זורואסטרים או איראנים שהסגירו את המלך האחרון, הססני האחרון לערבים, וקיבלו על עצמם את האסלאם, וב-1979. ולכן ישראל, שהייתה חברה כל כך טובה של איראן בתקופה של השאה, והמערב שהיה כל כך חביב על השאה, הפך מלבן לשחור. לעומת זאת, בעיני העם, כל הדברים האלה שהם שנאו לפני המהפכה, ועכשיו המהפכה שונאת אותם, השלטון שונא אותם ביתר סט, אז עכשיו הם פתאום נהיו הכי טובים בעולם. מלא איראנים כותבים לי, אני יודע שישראל טובה בגלל שהשלטון שלי אומר לי שהיא לא טובה. כלומר, חמנאי, אם עכשיו נסתכל על חוצה מהחלון ונראה שמש, וחמנאי יגיד יש שמש, אתה תפקפק בעצמך, אולי לא ראית טוב. אז בואי נשאל באמת השאלה אולי הכי מעניינת, שוב, כחברה דמוקרטית. אם רוב העם הוא חילוני גמור בסגנון צ'כי או גרמני, או את יודעת, כאילו לא, הייתה... חילונות ממש גדולה. כן. אז מתי הם הפילו את השלטון? זאת שאלת השאלות. אני תמיד אומרת, אנחנו היום, יום אחד יותר קרובים מאתמול. ואני לא נביאה. אני כן יכולה לדעת איזה תהליכים היו ואיזה הזדמנויות יש, אז אחרי נפילת טבעת האש, התמוטטות כל ציר הפרוקסי, זאת הזדמנות, כי ציר הפרוקסי לא רק היה כוחות שלהם שיושבים על הגדר של ישראל, אלא זה גם היה מקור לחיילים. נסראללה היה שולח 1000 חיילים כל פעם, כדי לדכא את ההפגנות של העם נגד המשטר, כי לא היו מספיק איראנים שיסכימו לעשות לאיראן? את זה. חברים שלי? לא רק לסוריה ולקרבות מול השיעים, מול הסונים, מול ג'בהת אל-נוסרה ובת אל-מקדס וכל החבר'ה האלה? יש לי עדות אישית של חברים אישיים שהפגינו ב-2009 ואמרו שאנשים שהרביצו להם ברחוב דיברו ביניהם ערבית לבנונית. ב-2019 שגם היו מהומות גדולות, אז גם ברשתות החברתיות נפוצו, אני לא זוכרת אם היו סרטונים, אבל אנשים שאמרו, האנשים שהרביצו לנו ברחוב מטעם השלטון דיברו ביניהם ערבית, וב-2022 הייתה הדלפה בעיתון סעודי. אחר כך, כשזה דלף אחרי חיסול נסראללה, סליחה, זה דלף שוב, וזאת הייתה אמילי שרדר שפרסמה את זה, אז אמרו לו, זאת ישראלית, זה מזויף, הערבית של זה לא נכונה, אבל במקור זה הודלף ב-2022 בעיתון סעודי. אז אי אפשר להגיד שזה מישהו שלא מבין ערבית. שנסראללה אומר, אני שולח לכם עכשיו, כך וכך 1000 חיילים, ב-2022 במהומות הגדולות שהיו מספטמבר למשך כמעט חצי שנה, אז נסראללה שלח 1000 חיילים כדי שיעזרו לרפובליקה האסלאמית להרביץ לאנשים ברחוב. ואיך אנחנו עוד יודעים שזאת הייתה הזדמנות, שהייתה חולשה של השלטון? כי חוק ההיג'אב החדש, שהיה אמור להיות סופר דרקוני, היה אמור להיכנס לתוקפו ב-13 בדצמבר. וגם פזשקיאן ביקש שלא יכניסו אותו לאכיפה, כי זה חוק בלתי אכיף, והוא עלול להוציא אנשים לרחובות. עכשיו, כשהנשיא מבקש משהו, יש 2 אפשרויות. או שהשלטון יעשה לו דווקא, או שהשלטון ביקש ממנו להגיד את זה, ובחרנו נשיא מתון, כדי שנוכל להשתמש בו כאילו, להלבין דרכו כל מיני דברים, שאנחנו כשמרנים לא יכולים להרשות לעצמנו. אבל הם היו בדרך לאשר אותו, ואז אסד נפל ב-8 בדצמבר. ואז המועצה העליונה לביטחון לאומי הודיעה למג'לס, לנציגי המג'לס, בבקשה לא להכניס את החוק הזה לתוקף. והחוק לא נכנס לתוקף, כי לא היה להם עכשיו נסראללה, ולא היה הקו של בין לבנון לאיראן בכלל, כדי להביא להם חיילים. אז הם מאוד מאוד נזהרו מול העם. מכיוון שצריך ניצוץ, כלומר זה שיש הזדמנות זה לא מספיק.
היו הפגנות בדהדשת, והיו הפגנות בבזאר בטהרן, שכולם נורא התלהבו, כי כל המהפכות הקודמות התחילו מהפגנות בבזאר, או כללו הפגנות ומעורבות מאוד גדולה של אנשי הבזאר, אבל זה היה בגלל שהייתה הזדמנות, ולא בגלל שהיה כעס שמתפוצץ. והמצב הכלכלי עכשיו, זה כמו צפרדע במים רותחים. כלומר, זה לא פיצוץ. אז הם, זה לא מוציא מספיק אנשים לרחוב, צריך איזשהו ניצוץ. איזה ניצוץ? אני לא יודעת. מה קורה כרגע מבחינה, נקרא לזה פיזית? כי יש לנו חורף מאוד שחון, מאוד מאוד קר מצד אחד, מצד שני אין גשמים, נכון? יש לנו עניין עם הדלק, שהם בעצם יצרני הדלק כמעט הכי גדולים בעולם, אבל אין להם בתי זיקוק, אז הם לא יכולים להשתמש בדלק של עצמם בשביל אשכרה לתדלק את המכוניות. ובשביל להפיק חשמל. מה קורה שם? אוקיי, אסור להם גרעין, אז הם לא יכולים תחנות כוח גרעיניות. אוקיי, שכוח, אבל יש להם מלא גז ונפט. עכשיו, בשביל לזקק את הגז והנפט, צריך לבנות מתקני זיקוק. אוקיי, ביג דיל, זה כזה קל. צריך לתחזק אותם. אבל זה קל. לא כשיש עליך חרם, ואין לך חלקי חילוף. אבל אולי עליהם משנות ה-70, 80, 90, לא צריך... יש להם בכלל בתי זיקוק? אני כבר לא זוכרת את המספרים, אבל זה משהו כמו 3 מתוך 12 שעובדים. אז יש להם בתי זיקוק. יש להם, אבל לא מספיק. אפילו לנו יש בתי זיקוק. יש להם, אבל לא מספיק בשביל כל הצרכים של המדינה. ועד האביב האחרון, הקודם, אנחנו כבר מתקרבים לאביב החדש. עד אביב, נגיד, אפריל 23. עד אפריל 2020. 24. עד אפריל 2024. הנוהל היה שבחורף, בקיץ ובאביב משתמשים רק בגז נוזלי להפקת חשמל, ושומרים את הסולר והדלק הנוזלי לחורף, ובחורף משתמשים גם בסולר וגם בדלק נוזלי וגם בגז טבעי, גם לחשמל וגם להסקה. ומה שראיסי עשה, השאיר ירושה, מתנת פרידה נפלאה, הוא החליט שהפעם גם בקיץ וגם באביב, במקום לתקן את בתי הזיקוק ולהשקיע, זה לא רק זה שאין חלפים, זה גם ההחלטות של הממשלה איפה להשקיע. אז במקום להשקיע ולתקן את בתי הזיקוק, פשוט נזרים גם דלק נוזלי וסולר באביב ובקיץ. ואז בחורף לא נשאר. ואת מי מאשימים? את פזשקיאן. מי זה? הנשיא הנוכחי. הסיבה שבחרו נשיא מתון, אמרתי קודם שזה כדי שיהיה בובה מתונה לדבר דרכה, אם רוצים תירוץ לעשות או להתבטא באופן מתון, וגם כי הם צפו שטראמפ יחזור לבית הלבן, אז זה גם כדי שיהיה את מי להאשים, וגם ידעו שלאיסי היה נשיא על הפנים, אז הירושה הוא הוריש מדינה מאוד מאוד בעייתית לפזשקיאן. אז חבל שהוא נהרג בתאונת מסוק? להגיד לך את תיאוריית הקונספירציה שאני הכי אוהבת בנושא של ראיסי? יאללה. הרי הוא נהרג, למי שלא זוכר, תאונת מסוק, בין אזרבייג'אן, טיסה די ארוכה גבול אזרבייג'אן. כן, מגבול אזרבייג'אן לטהרן, שזה לא טיסת מסוק כל כך קצרה. הוא מת מטיפשות. מי עולה על מסוק טרנטה משנות ה-80 במדינה שאין בה חלקי חילוף לתחזוקה, במזג אוויר ערפילי? לא, וגם זה לא טיסה, נגיד, תל אביב ירושלים. זה הרבה יותר ארוך. כל המרחקים באיראן הרבה יותר. נכון, לא, אבל מסוק, כאילו, מה מסוק? כן. אני לא יודעת מה המרחקים בדיוק בקילומטרים, נכון, איראן נראית כמו חתול, אז זה כזה מהראש של החתול, לקולר בערך. אבל עדיין, זה לא משנה האורך של הטיסה, זה משנה שזה מזג אוויר ערפילי, כלי טייס מאוד מאוד מיושן ולא מתוחזק, והתיאוריה שאני מקדמת, זה שהוא היה נשיא כל כך גרוע, והוא היה הרי אחד משני האנשים ששמם הכי הרבה הוזכר בתור המחליף של חמנאי כשהוא ימות. וחמנאי הוא לא צעיר ולא בריא, הוא ימות מתישהו, אי אפשר לחיות לנצח. השמות שהועלו היו מושתבא חמנאי, הבן של, ואברהים אל-ראיסי, שהיו כל מיני כוחות שקידמו אותו, והם כנראה ראו שלמרות שהוא צייתן בלתי נלאה, חשבו אולי שלשים צייתן בלתי נלאה בתפקיד המנהיג העליון, יהיה להם קל לשלוט בו, אבל הם שכחו שגם רפסנג'אני, כשהוא שם בתפקיד המנהיג פוליטיקאי אפרורי, כמו שחמנאי היה ב-1989, זה תפקיד לכל החיים, הוא יצר מפלצת. ואז יכול להיות שהם ראו איך הוא גרוע בתור נשיא, ונשיא לא מחליט כלום, נשיא הוא ראש הרשות המבצעת. הוא לא מחליט שום דבר חשוב.
כאילו, המנהיג הוא זה שמחליט. אבל גם בהחלטות שהיו לו, הוא עשה כאלה פשלות, אז תיאוריית הקונספירציה היא, שהם ראו שהוא כל כך פשלן, שהיה צריך להעיף אותו. עכשיו, אף נשיא איראני עד כה לא קרה שלא נבחר פעם שנייה. כל נשיא איראני שרת 2 קדנציות. וב-2009, כשהיו הפגנות הגדולות אחרי שאחמדינג'אד נבחר לכהונה שנייה, אז שוב, אני לא יודעת, אני קראתי בספר עת לבגוד, הוצאת סלע מאיר, ספר ממש טוב, על המרגל הכי גבוה של ארצות הברית במשמרות המהפכה, ושם הוא אומר שב-2009, הוא בא לאיזה מישהו ואמר לו איך קרה שאחמדינג'אד נבחר, והוא אמר לו זה כדי לשמור על היציבות, אנחנו ספרנו את הקולות ככה, כי נשיא שלא נבחר פעם שנייה זה מערער את היציבות. אז אי אפשר לא לבחור אותו פעם שנייה, כי זה מערער את היציבות, ולהעיף אותו באמצע קדנציה זה עוד יותר מערער את היציבות, אז להפוך אותו לשהיד, גם הם נתנו לו מדרגת שהיד, למרות שלא היה שום עניין של מות קדושים במוות הזה. נראה לי שזה איזושהי עסקה או שהוא הסכים או שהוא לא הסכים, אבל אחר כך מרגשות אשמה נתנו לו דרגת שהיד, כדי שהוא לא יהיה המנהיג הבא, ושלא ימשיך להיות נשיא. נכון, תיאוריה מהממת? כן, רק שמבחינה תרבותית אפשר לגשת למישהו להגיד לו, תקשיב, אנחנו או נבזה את שמך או שתסכים למות. כאילו זה משהו שאת יכולה לראות קורה? אני כבר לא זוכרת שמות, אבל זה משהו שוב, לפחות לפי מה שאומרים, קרה. כל מיני אנשים שמזיזים אותם לתפקיד אחר, ואז הם מוצאים את מותם בתאונה מסתורית. לא, השאלה אם הם מסכימים לזה. לא, כי מדברת על... זה שמע לי דבר הזוי, שמישהו מסכים, הוא אומר בסדר, אני אלך, תהרגו אותי. ההסכמה שלו זה, אתה יודע, זה קצפת שלי, אני לא יודעת, אבל זה לא בלתי סביר. הרי כל ראשי המשטר וכל ראשי הצבא והכוחות המזוינים האחרים, יש צבא משמרות המהפכה, והם כולם אומרים, החלום חיי זה להיות שהיד. ואז כשישראל הופכת אותם לשהידים, הם מתלוננים, אתה מבין? יש להם 2 מצבי צבירה, כמו שגיא בכור אומר, או להתלונן, או הניצחון האדיר על האויב הגדול. זאת אומרת, או שהם הכי בוכים, או שהם הכי מנצחים, וזה אין להם את הביניים. או שגם וגם. כי כלפי פנים, הם אומרים, חון בעל שמשיר פירוזה, הדם על החרב מנצח. אבל כלפי חוץ, הם אומרים, ישראל הרגה לנו 7 בכירי משמרות המהפכה, וכלפי פנים, גם בהודעות של משמרות המהפכה, כשמחסלים להם בכירים, אז זה תמיד ברכות וניחומים. כלומר, זה תמיד תבליק או תסליית. ברכות וניחומים. זה כמו צבא ישראל, צבא הגנה לישראל מודיע בצער רב ויגון קודר, ומברך את המשפחה המתאבלת, זה סגנון כזה? כן, אומרים ברכות וניחומים למנהיג העליון ולעם האיראני ולמשמרות המהפכה ולמשפחות של השהידים, על הגעתם לדרגת שהידים. בינתיים העם לא קורא להם שהידים, קורא להם קציצות. אבל זייסי ונסראללה זה היה קבאב. כי הם לא נפחו לקציצות. זה כאילו עוד יותר מעליב? לא, הם פשוט לא, הם לא... התגבשו? למה? מה זה הבדיחה הזאת? הגופות שלהם נשארו שלמות. קוטלט קציצה זה כשהם זה בשר טחון. אוקיי. גם קבאב זה בשר טחון. לא, קבאב זה כל זה גם פרגית. זה שיש קבאב. מה זה שיש קבאב? אני חושבת שזה טורקית, אבל זה שיש קבאב זה כאילו קבאב על... על מקל? מה זה קבאב? קבאב זה שיפודים כאילו? כן. קבאב זה כל מה שעושים על האש, אבל גם הפרגיות עם קבאב. אוקיי, אם כבר דיברנו על אוכל, איך המצב הכלכלי באמת משפיע, נראה לך, על היום היותר קרוב למהפכה באיראן? למהפכה נוספת כנגד משמרות המהפכה? כאן יש, כאילו זה 2 כוחות מנוגדים, זה יוצר שתי תוצאות מנוגדות. אחת זה שבאמת עם רעב רוצה לאכול, ויש המון הפגנות על בסיס כלכלי, ועל דברים שקורים בתחום הכלכלה, אבל אלה הפגנות שהמשטר נותן להם להוציא קיטור, כי זה לגיטימי, סוג של, ואז, לפי מה שהמשטר אומר, מצטרפים אליהם פתאום אנשים מחוץ לאותה עיר, או כאילו לא מקומיים, והופכים את ההפגנה לפוליטית, ואז מדכאים אותה. ורוב ההפגנות האלה זה כזה שבוע-שבועיים. מצד שני, הרבה פעמים, בעיקר אם אפשר להאשים מישהו אחר, אם אפשר להאשים רק את המשטר ורק את ההתנהלות שלו,
זה משהו אחד, נגיד שוד קרנות הפנסיה. אנשים עבדו 30 שנה, יצאו לפנסיה, אין פנסיה. כמו בהסתדרות. אני לא יודעת אם בהסתדרות זה בגלל ניהול כספי לקוי או בגלל שחיתות, שם זה בגלל שחיתות. לא, אבל זה גם וגם, כי בהסתדרות מה שעשו, נגיד, עכשיו צריך להוציא איזשהו ספר חשוב, נגיד הוצאת עם עובד. עם עובד, הנה יש פה ספר עם עובד. נגיד צריך להוציא את הספר של אלבר קאמי, המיתוס של סיזיפוס. אין כסף, מה עושים? מביאים את זה לקרון את הפנסיה. זה מטרה חשובה, זה לא שחיתות. אם הסופר מקבל עכשיו 40 מיליון שקל, זה כן, אבל אם הוא מקבל באמת שכר של סופרים, פועלים כאלה נחמדים, זה קרה בישראל. פשוט מה שקרה בישראל, מדינת ישראל היה לנו מספיק כסף בשביל להלאים את קרנות הפנסיה של ההסתדרות, ובעצם להגיד, אנחנו, מדינת ישראל, נשלם במקום ההסתדרות, בקצור נורא, זה על חשבוננו. שם אין דבר, כאילו ממש לא יודעים לאן זה נעלם, והשבוע, ממש השבוע, התפרסם ש61 טון של מטילי זהב נעלמו פוף ממחסני הבנק המרכזי, מכספות הבנק המרכזי. הבנק המרכזי מכחיש את זה כמובן, אבל לא מראה שזה לא נכון, לא מביא הוכחה שיש לו את ה61 טון האלה, והעיתונאי נעצר. אז יש הרבה באמת שחיתות כספית, ומה שיודעים שזה שחיתות כספית ואי אפשר לתלות בגורמים חיצוניים, זה משהו אחד, אבל הרבה פעמים המצב הכלכלי הקשה, אפשר לתלות אותו בארצות הברית. למשל, ב-2018, כל פעם שטראמפ אמר, ביום ראשון אני עושה מסיבת עיתונאים בנושא האיראני, לא ביום ראשון ולא אחרי ההכרזה שלו, ביום חמישי עוד לפני, הדולר זינק, הריאל צנח, הזהב זינק. כלומר, המטבע מתרסק מזה שהם רק מהחשש שלהם, ממה שיקרה, ממה שטראמפ יגיד. ואז, אם אפשר להאשים את ארצות הברית, כשארצות הברית יצאה מההסכמים, אז גם קודם כל לגיטימי לנו להמשיך להשאיר, כי כתוב בהסכם עצמו, שאם צד אחד יוצא, אז הצד השני יכול גם לצאת. אז הנה יצאנו. ודבר שני, הנה ראיתם, אי אפשר לסמוך על ארצות הברית. וזה נורא מצחיק שעכשיו השבוע הם גם כל הזמן אומרים, אתם רואים, אי אפשר לסמוך על ארצות הברית, תראו מה קרה לאוקראינה. אבל הם לא חושבים שאפשר, כן, כי לסמוך על הרפובליקה האסלאמית זה טוב, תראו איך אסד ונסראללה חיים טוב. וואו, אז מה, ככה לסיום, או לקראת סיום, מה תקיפה ישראלית, אמריקאית באיראן תעשה? זה משהו שיכול אולי להטות את הכף לנפילה מוחלטת, זה מה שעלול לגרום למה פגעתם לנו בכבוד הלאומי, כאילו זה יכול להיות גם תנועת מטוטלת. אם העם באמת במלחמה, אז אנחנו לא יכולים לבגוד בעם. אז ב-1980 מי שהציל את הרפובליקה האסלאמית מהעם, כי סך הכל המהפכה לא הייתה בשביל מה שיש היום. והדור שהביא את המהפכה מאוד מתנצל בפני הדורות הבאים על מה שהוא עשה. מה הם חשבו שיקרה? אתה ממליך לעצמך תיאוקרטיה. לא. המהפכה הייתה של כולם, של אנשי הבזל ושל האינטלקטואלים ושל הקומוניסטים ושל הדתיים ושל כולם, אבל האסלאמיסטים היו הכי מאורגנים, והם גם עשו איזה מחטף, כי לפי האסלאם השיעי בכלל אסור לאנשי דת לשלוט, ולכן לא קוראים לו שליט אלא מנהיג, הוא רק מנהיג, הוא מחבר בין אלוהים לעם. אבל הם לא חשבו שזה מה שהם מביאים במהפכה האסלאמית. ואז, ונגיד שיצא חוק ההיג'אב, אז מלא נשים יצאו לרחובות להפגין נגד. היו הפגנות נגד החוקים החדשים, ונגד הניסיון הזה לשנות את שיטת הממשל, אבל סדאם תקף, זהו, היה צריך להתאחד מסביב לדגל. עכשיו לא זמן להתחיל לעשות דברים נגד המשטר, כי צריך להגן על המולדת. כל האנשים שהתגייסו כדי להגן על איראן, לא על הרפובליקה האסלאמית, אבל יצא שבינתיים, ב8 שנים של מלחמה, עד שהיא נגמרה, מוסדות השלטון החדשים כבר היו עובדה מוגמרת. ואז, שעד היום הם משלמים את המחיר שלה. עכשיו, תקיפה ישראלית, באפריל, בין התקיפה של... בין ליל הטילים, האיראני הראשון, לשני, נכון? בין ליל הזיקוקים. דרדלה. איזה חמודים שהם נתנו לנו התראה שאפשר להטפיח לחם. זה היה ממש לפני פסח, אז אמרתי, הם נתנו לנו 8 שעות התראה, אפשר להטפיח לחם. אפשר גם ב-20 דקות לפי ההלכה. כן. 12 או 20? 18. תמיד כתוב חי רגעים. כן, אז הם נתנו לנו ממש בלארג'יות, אבל בין המתקפה האיראנית על ישראל לבין המתקפה הישראלית על איראן, היו מלא גרפיטים והשטגים ברשת שאמרו, ישראל בזן, ישראל, תקי את איראן,
בבקשה, תתקיפי את איראן כדי לגרום למלחמה אזורית, כי אם הם יהיו עסוקים במלחמה בחוץ, אנחנו נוכל לקחת את איראן מבפנים. ישראל, אנחנו מזכירים לך מה כורש עשה לכם ליהודים, עכשיו הזמן לגמול לנו, איראן זה בית המקדש שלנו. אז יש כאלה שרוצים שישראל תתקוף. יש כאלה שממש ממש פוחדים, כי המלחמה שהם זוכרים, זה מלחמת איראן-עיראק, סדאם תקף אוכלוסייה אזרחית. כן, גם זה מלחמה על הגבול. זו לא מלחמה עם חיל אוויר מב"ם שפוגעים במתקנים אסטרטגיים. זה כזה קשקוש, זה לא יפגע בם. אז אני חושבת, אז אחרי שתי המתקפות שהיו של ישראל באיראן, אני חושבת שהעם הבין את זה. מצד שני, העם עדיין לא הבין שישראל גם לא מעוניינת במלחמה, להסלים למלחמה כוללת. גם לא מכירים אותנו? העם עדיין לא הבין, קודם כל, האיראנים מעריצים את ביבי, זה פשוט מדהים, כאילו, שירי האהבה וסרטוני האהבה, וכל פעם אחרי חיסול של ישראל, אומרים, ביבי, היעד הבא שלך, הנה הנונצדיק של בית המנהיג. אני חושבת שהם עדיין לא יודעים שישראל לא תעשה את זה, אבל יש כאלה שממש רוצים. מצד שני, באמת מתקפה מבחוץ, במלחמה חיצונית, יש לה השפעות כלכליות, גם אם לא מרגישים, גם אם אין הפצצות על אוכלוסייה אזרחית, השפעות כלכליות יש, אז פוחדים גם מזה. אז יש כאלה שזה יכול או לאחד את העם מסביב לדגל, או באמת לגרום לעם לצאת לרחובות, ובגלל שבאמת אין לנו סכסוך גבול, אז אי אפשר להגיד להם עכשיו הזמן להגן על המולדת. זה לא להגן על המולדת. אז זה כאילו להגן על המשטר. זה להגן על המשטר, ואנשים עוד לפני יותר מ10 שנים, היו דיבורים על מלחמה בין ישראל ואיראן, וחברים שלי אמרו, היה לי חבר שאמר, הלכתי לאוניברסיטה, דיברתי עם כל החברים שלי, דיברו על מה יקרה אם תפרוץ מלחמה בין ישראל לאיראן, וכולם אמרו שהם לא השתתפו, שהם לא התגייסו, כי זה לא מלחמה שלנו. לגמרי, יפה. דוקטור תמר אילם גינדין. תודה רבה. איך אומרים תודה רבה בפרסית? יש לי סרטון טיק טוק עם 10 דרכים לומר תודה. תבחרי את הכי מעליבה? לא, אין מעליבה. אין, באמת תודה רבה. אין פולניות? זה תלוי, אתה יכול להגיד דסה דדנה קונה גם במשמעות, כל תודה אתה יכול להגיד באמת תודה. כן, אבל מרסי זה הכי קל, כי זה מצרפתית. ספס גוזלם זה הכי יפה. ולך אני אגיד דם את גרם. תהה נשימתך חמה. אמן ואמן. תודה רבה. תודה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס. מחכה לכם.